תתפללו שהוא יהיה בריא ושהוא יצא מזה. הוא הגאווה שלנו, הוא החיים שלנו. הוא הכי קטן בבית. הוא ילד מושלם, ילד טוב, ילד שמלא בנתינה. הוא הרובין הוד שלנו בבית. הוא תמיד נלחם למען חלשים. זה מה שהוא עשה עכשיו. זה לא רק למענו, זה למען אלפי חיילים שעוברים את זה. ולא מקבלים כתובת. איציק ראה את את החברים שלו נשרפים בצ'יפ. אותם אנשים שאחי היה איתם וביקש מהם את העזרה. אל תסגרו את הדלת. אל תעשו את זה יותר. נפש לא רואים אותה. נפש זה מחלה חשוכה. אין לה תרופה. תטפלו באנשים האלה. תעשו שזה יהיה המקרה האחרון. ובבקשה, תתפללו בשבילו.